תודה לרשות החשמל על התפנית. אנחנו גם נדבר לחברת כנסת יעל כהן פרן, לאנשי הרשות שיגיעו לכאן היום, חוני, יואב קצבוי, מי שלא מכיר, שיושב, הוא איש חשוב, יושב באולם הזה, נורית גל, אנשי, ראיתי כאן את השם מנהל התכנון, משרד האנרגיה, רבים וטובים. כמה מילים. בראייה הכוללת, הרי כולנו נמצאים, קודם כל, בוא נשים את הדברים בפרופורציה, במשק אנרגיה, בתוך משק האנרגיה יש משק החשמל, ובדרך כלל בציבוריות, במדינה, בממשלות שעוסקות בזה, בדרך כלל במשך שנים רבות זה לא עניין כמעט בכלל. הטרנד, השינוי העולמי שקרה, הוא שזה הפך להיות נושא מרכזי בסדר היום של כל חברה וכלכלה, וזה בסך הכל חדש יחסית, עניין של שני עשורים אחורה. בישראל אנחנו לא שם, ממש לא שם. אבל אנחנו מתחילים להרגיש את מה שנקרא את האדמה זזה, וזה יקרה. אבל לפני זה, קודם כל שכחתי, המארגנים כאן בחרו לי כותרת להרצאה, וזה באמת סיכום של עשור של פעילות. אז ארנון, אני מתנצל, אני לא הולך לסכם עשור של פעילות. בין היתר, כי אם תספרו מגוואט עם 10 שנים, 1,000 מגוואט, 100 מגוואט לשנה, זה לא הישג גדול. אני עוד עלול, מה שנקרא, להיות מודח מתפקידי כמנכ״ל האיגוד הישראלי לאנרגיה מתחדשת, והדברים הם לא פחות מחמורים. אני כן רוצה להיות ביקורתי היום. הביקורת לא מכוונת לרשות החשמל, שלא תטעו, הם אחראי התורן בהחלט. אנחנו קודם כל צריכים להסתכל על עצמנו כחברה. החברה בישראל לא שמה בסדר העדיפויות שלה את הנושאים החשובים האלה של שינוי אקלים, של בריאות, של סביבה, וזה דבר שמצריך שינוי מהותי, שינוי עמוק, שאנשים כמו יעל כהן פרן, נשים כמו יעל כהן פרן, עושות ומנסות לעשות, לשנות בפרלמנט הישראלי, שגם הוא, כמו שאתם יודעים, עסוק במי ידבר בטקס המסעות, יותר מאשר מה יהיה עתיד משק החשמל, או משק הגז, או משק, או תדלוק בגז, או משק האנרגיה הירוקה, או משק הרכבים החשמליים, ממש נושאים שבשוליים. איך פורצים לתוך סדר היום הציבורי? זה הסיפור האמיתי, אוקיי? ודווקא כאן זה הצליח בכל העולם, כי הבשורה של האנרגיה המתחדשת היא שייכת לכל אחד ואחד מאיתנו. היא הופכת את המוצר הזה שאנחנו תלויים בו, כבולים אליו, חשמל, משלמים עליו בלי להסתכל למה. פותחים את החשבון חשמל שלנו, תשלום קבוע, דמי איזון, דמי גיבוי, משלמים, שותקים, לא בודקים, לא יודעים, לא כלום. הדבר הזה עובר מהפכה בכל העולם, אוקיי? הבשורה הראשונה היא קודם כל שהמהפכה של האנרגיה קשורה לכל צרכן. אוקיי, עכשיו צריך להתחיל להעיר את הצרכנים. זה הסיפור. שהצרכנים יבינו מה גודל השינוי שהם יכולים לעשות כשהם מקימים גג סולארי, אוקיי? זה יהיה הדרמה שתהיה פה. ולכן בקשה ראשונה היום מדוקטור אסף אילת, שהוא האיש החשוב בחדר לא פחות מזה, אוקיי? הוא האיש שיביא אותנו ליעדים של 2020, ביחד איתו נצעד. הבקשה הראשונה היא לשים בבקשה את סמל מדינת ישראל ליד הגג הסולארי בקמפיין ממשלתי, וסוף כל סוף נוכל להראות מה שנקרא לאנשים שאנחנו מדברים איתם כל כך הרבה שנים, למוסדות, לרשויות המקומיות שכבר עושות את זה, נוכל להראות להם שישראל רוצה אנרגיה סולארית. הדבר הזה חייב לקרות ב-2018. אם הוא לא יקרה, אנחנו לא נעמוד ביעד. זה תנאי בסיסי ויסודי להתפתחות של התחום הזה. אוקיי, אז הנושא הזה של קמפיין הוא הנושא הראשון. הנושאים הבאים, ואנחנו באמת כארגון שפועל כבר קרוב לעשור, אוקיי, זה קצת פחות מעשור, אנחנו פועלים, אבל כארגון של תמיד מעל 100 חברות, וזה לא פשוט, אנחנו איתכם בתעשייה, אנחנו מבינים, מרגישים, ואתם יודעים את זה, כמוכם, כמונו, אנחנו חיים רק מדמי חבר, ואנחנו הברומטר הטוב ביותר להתפתחות של התעשייה. כשנראה שהצטרפו חברות חדשות לפעילות הזו, נדע שהשוק הזה מתחיל לצמוח. זה קורה, אבל זה קורה בחברות בודדות, אנחנו מאמינים שזה יצמח. כמה דברים שצריך לעשות כדי שבאמת הדברים ישנו עוד פעם בתוך משק החשמל, שהוא לא נמצא בציבוריות, הוא לא נמצא בסדר היום הלאומי, כמה דברים שחייבים לקרות בכל זאת כדי שהמהפכה הזאת תתחיל. דבר ראשון, צריך לשאוף למשק חשמל משוכלל. אני אומר את זה, ואמרתי את זה גם לדוקטור אסף אלעד בפגישה שהייתה לנו לאחרונה, אם רשות החשמל לא תגיד לעם ישראל שפה הולך להיות משק חשמל תחרותי,
אוקיי? אנחנו לא רוצים מכרזים שרשות החשמל תפרסם. אנחנו רוצים שהשוק החופשי יפרסם מכרזים. בואו, הדבר הזה קורה בכל העולם. למה אני צריך שרשות החשמל תפרסם מכרזים ואז לחכות למליאה ולמליאה ולמליאה וחודשים עוברים ויש כאן מכרזים שכבר אני לא רוצה לספור כמה חודשים לא מתפרסמים. תנו לשוק החופשי, תנו לצרכני חשמל לקנות חשמל. זה יקרה. אז אי אפשר עכשיו, יש רפורמה וכולי, תציגו תוכנית ארוכת טווח לפי אבני דרך בשנים קדימה, שאנחנו נדע כאן בשוק הזה לאן אנחנו הולכים. הקריאת כיוון הזה של שוק תחרותי ובריא ומשוכלל, של מרקט של חשמל, תיצור כאן הזדמנויות חדשות, חברות חדשות יגיעו, וזה גם דבר שהוא בסיסי לצד הפרסום והקמפיין שאנחנו מבקשים שבאמת יתחיל כמה שיותר מהר. אז מרקט כזה של חשמל חייב לקרות. אנחנו חייבים להפוך להיות משק חשמל משוכלל, יהיו מודלים חדשים פה וכו'. בשורה. הבשורה של החשמל קשורה לכל אחד ואחד מאיתנו, כי בקרוב מאוד אנחנו גם את הרכבים נתדלק בחשמל. וכמו שאתם רואים, מזג האוויר שלנו משתנה, ועוד יומיים יש חמסין והיום יש גשם. ישראל תצטרך הרבה מאוד מים בראייה של עשורים קדימה, כדי להישאר על ספר המדבר, כדי שלא נהפוך הרבה יותר מדבר ממה שאנחנו. נצטרך רכבות חשמליות, תחבורה חשמלית, רכבים חשמליים. אנחנו נספק הרבה מאוד חשמל מהחשמל הזה באנרגיה ירוקה. אבל כדי שזה יקרה, רשות החשמל כמצפן בכל תכנון שהיא עושה, ובדיוק עובדת על תוכנית אב לאנרגיה, חייבת לתת קדימות לאנרגיה המתחדשת. נקודה. זה חייב להיות כלל בסיסי, ואנחנו כארגון מקצועי אומרים לכם, אם לא תשימו בתוכנית האב את הקדימויות האלה, שקווי החשמל שמפתחים קדימה, יחוברו קודם כל למקומות שבהם יש תשתית לאנרגיה מתחדשת. זה חייב להיות רשום איפשהו, וזה חייב להיות חלק מהתורה שלכם. כי בסוף, האנרגיה המתחדשת כבר היום יכולה להוזיל עלויות, כמו שבמקסיקו, בשש אגורות, ובדובאי, במקומות אחרים, לנו יש מינהל מקרקעי ישראל, אז זה יהיה כפול, זה לא משנה. אנחנו יכולים להביא חזון של ביזור, ביטחון, הוזלה של החשמל, כלכליות, בסוף זה הכיס של כולנו. אז קדימות, מה אני כבר נחנקתי? לא, עוד לא, חכה. הנה המים מים לא מותפלים, אבל באמת צריך לשים את הדברים האלה כתוכנית אב, כמצפן של משק האנרגיה, אוקיי? ולשים קדימות לאנרגיות מתחדשות, לקדם אותם לפני בריאה כוללת, כמובן שצריך לקדם את הגז הטבעי. הגז הטבעי הוא הגלגל הצלה של אנרגיה, של האנרגיה המתחדשת. אחרת מה היינו עושים? מסתנכרנים מול תחנות פחמיות? בואו נראה איפה היינו נמצאים. אבל צריך לעשות את זה מתוך הבנה שהעולמות האלה מתחברים ובסופו של דבר גם מתחלפים, כמו שעושים בחו"ל. מסתכלים ורואים ובודקים ומנסים בעיקר, אוקיי? עכשיו ארנון אמר כמה מילים אישיות, אני כבר מסיים. למה אני אספר לכם מה מעניין אותי, אוקיי? 10 שנים של פעילות, השכר שלנו מופיע באינטרנט כעמותה שקופה וכולי. הסיפור שלי הוא מאוד פשוט. כשאני התחלתי את הפעילות הזאת, פגשתי את זקני, כבר לא בחיים, המדענים הראשיים פה של ישראל, שפיתחו את האנרגיה הסולארית ושמו אותנו על המפה, שכולם מחפשים אנרגיה סולארית, מגיעים לישראל. אנחנו צריכים לשנות, להיות טובים יותר, לא פחות טובים, לא ללמוד מנורווגיה איך עושים רכבים חשמליים, או ללמוד מהסינים איך עושים אנרגיה סולארית. אני ירושלמי, הרבה יותר קל להסתכל על ירושלים, שואל, על מה רבים פה לעזאזל? מציון תצא תורה, צריך לשנות את העולם, אנחנו יכולים להיות טובים יותר. יש לנו טכנולוגיות מדהימות, מוחות מדהימים, עשינו כאן דברים מדהימים. בואו תראו מה זה, יש לנו חברות, ואפשר להגיד שמות, SolarEdge, ברנמילר, שיושבים פה בקהל, הסטארט-אפים של Capital Nature. זה הסיפור האמיתי, אוקיי? כולכם מתקינים פאנלים סולאריים, וחלק מכם מבינים שיש כל מיני דברים שאפשר לעשות טוב יותר, חלק מכם כבר פיתחתם ועשיתם אקופיה וכולי, ששוטפים רובוטים ללא מים. בסוף בסוף היתרון שלנו על מקומות, על חברות אחרות, והיכולת שלנו להביא אור לעולם, מתחיל מזה שיש לנו איפה לעבוד, איפה לחיות, ואיפה לקדם, ואיפה לפתח. ואני רוצה בחזון הזה המאוד פשוט להגיד לאסף אילת, לדוקטור אסף אילת, שאם הוא ייתן לתחום הזה לפרוץ דרך, הוא גם ישנה, כמו שבתחומים אחרים שינינו את העולם, גם בתחום הזה נשנה את העולם. אנחנו היום עוסקים בארגון, הקמנו, זה זמן לספר, מי שלא יודע, כי
פעילות נעשתה די מתחת לרדאר ולא סתם, הקמנו ענף פעילות חדש בארגון של תחבורה חשמלית, צירפנו את יבואני הרכב הרלוונטיים עם התחבורה החשמלית, צירפנו את החברות שמקימים, חלק כבר היו חברות של התשתיות תחבורה חשמלית, עמדות הטעינה, אותם רגולטורים מעורבים, בערך אותם חסמים, ואנחנו נמצאים שם. בואו תראו איזה חברות יש לישראלים בתחום הזה תחבורה חשמלית, שכבר מנהלים 140 אלף נהגים טוענים רכבים חשמליים בשימוש בתוכנה ישראלית פה מישראל, וקצת מאוד מהציבור בכלל יודע מזה, מובילים את קדמת התחבורה החשמלית היום. אז אני אומר, הראייה צריכה להיות הרבה יותר כוללת ממשק החשמל. לא צריך לחשוש להיכנס לתחומים ולחדש בהם. קחו את תחום ההגירה, תחום שהוא נמצא בחסר. אוקיי, אנחנו מחכים, ואנשי רשות החשמל, אני אומר לכם, אנחנו משתוקקים, ואנחנו חייבים ואנחנו צריכים לעסוק באגירת חשמל בישראל, ולא רק באיזון תדרים. בוא נהיה חכמים יותר, בוא ניתן לשוק ללמד את משק החשמל מה אפשר לעשות. אנחנו נביא את הפתרונות הטובים ביותר, תנו לנו לשים בטריות, תפתחו כבר מעכשיו את הרגולציה אם הם יקרים יותר. ראיתי אותך, תנו לנו לאגור קור. יש כאן סטארט-אפיסט צעיר ומוכשר שמייצר טכנולוגיה חדשה, קוביית קרח, שתבינו לבד שזה סוג של אגירה, כמו אגירת חשמל, שפשוט תשפיע על הסים. תנו לנו הסדרים של demand response, תתחילו לעסוק בשינוי הצד הצריכה, הסדרים ודיגיטציה של צד הצריכה. כל הדברים האלה מתחברים, כי סולאר אג' בסוף יש להם כבר מוצר שטוען את הרכב החשמלי, אוקיי? והדברים האלה, ויש מוצרים שכבר הרכב החשמלי מאזן את התדר של רשת החשמל. למה זה לא קורה פה? אנחנו צריכים להיות טובים יותר, זה המסר. תנו לנו לעבוד, תנו לנו להתנסות, תפסיקו לשחרר מכסות של 100 מגוואט, אנחנו צריכים מכסות של 1000 מגוואט כדי שהדבר הזה יתעצם בלי לחשוש, וזה יקרה. תפתחו את השערים, תקצרו את לוחות הזמנים, ותנו לכל האנשים הטובים שנמצאים פה בחדר לחשוב. תודה רבה, תודה לאנשי תשתיות, והמשך תעשייה ויום נעים.